דיברנו על ההבדל הגדול הראשון בין היהדות, בין היהדות לשאר הדתות, שכל הדתות זה דתות היקשיות, דתות שבנויות על ההיגיון. דת שבנויה על ההיגיון היא חייבת להיות עם הוכחות, דבר שמוביל לדבר, מוביל לדבר, מוביל לדבר, לעומת דת שלא בנויה על הוכחות שכליות. כשדת בנויה על הוכחות שכליות, זה אומר דת שבנויה על ההיגיון זה דת שתמיד, דת שבנויה על ההיגיון, כל דת, השאלה היא על איזה בסיס היא מעמידה את התשתית שעליה היא יוצרת את נקודת האמונה. בסוף כל הדתות חייבות, גם הפילוסופיה, חייבות להתעסק בקשר בין האל לאדם. אל ואדם, נכון? כשאתה מתעסק אל ואדם, על מה הנחת את התשתית? עם מה אדם מגיע אל האל? כולנו נגיד אמונה. חייב להיות אמונה. אין דת שלא תדבר על אמונה, וגם הפילוסוף ימציא לך את נושא האמונה. אבל על איזה תשתית, תשתית, זה רוכב. תסביר. אם אתה רוכב על תשתית שכלית, ויש, הפילוסוף יגיד שכל הקשר של האדם, תודה, עומד על נקודה שכלית, זה נפח עם אם הכל עובד על תשתית שכלית, או אומר הפילוסוף, אני עובד על תשתית שכלית, מכיוון שאני עובד על תשתית שכלית, ואני חייב לה, וזה הכוח העיקרי, אז אנחנו מבינים שחייב להיות שיהיו הרבה ספקות. לכן הוא אומר, הכל חייב להיות על ספקות. אומר, חלק מהדתות יעמידו על תשתית של רגש, אז אוטומטית זה חייב להיות בלי ציווי של האל, כי הציווי מחייב אותך למשהו שאתה לא יודע אם תרגיש עליו. אני לא אכנס לכל מה שדיברנו עליו כל הזמן, אבל נרצה או לא נרצה, רוב הדתות מנסות להוכיח את אלוהים או להיפגש עם אלוהים בנקודת השכל או הרגש. כשראינו שהרב קוק אומר שהאמונה היא לא יכולה להיות לא בשכל ולא ברגש, זה מה שרבי יהודה הלוי מתחיל פה. אני מדבר איתו, אני מאמין באלוהי אברהם, יצחק ויעקב, אשר הוציא את עם ישראל ממצרים. ככה גם מתחיל עם עשרת הדיברות שלנו, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. זה שורש האמונה. לא אני, אנוכי השם אלוקיך אשר בראתי שמיים וארץ, כי בראתי שמיים וארץ לא רלוונטי אליי. אשר הוצאתיך זה עכשיו, זה פה, זה נמצא כרגע, זה פה איתנו. הוא מדבר לדור שמכיר את יוצאי מצרים, לדורות שכבר, שעוד ראו את הבית השני, או ידעו על הבית, חיו נבואה, חיו נבואה. אז אם ככה, למלך כוזר שרגיל, דיברנו על כל זה, אני רק עושה חזרה מהירה, למלך כוזר שרגיל לדעת שמפגישה אותו עם אלוהים שברא שמיים וארץ, אלוהים שהוא סיבת כל הסיבות, בעילת כל העילות, זה מהפכה, כי אתה פעם ראשונה היהודי, לא מדבר על אלוהים שברא שמיים וארץ, כי מתי הוא ברא שמיים וארץ זה לא מעניין. כמו שאמרתי לכם, גיל העולם הוא לא מעניין, השאלה היא מה זה עולם. כשתגידו מה זה עולם, עכשיו יתחיל להיות גיל העולם דבר מאוד מעניין. וכנ"ל גיל האדם הוא לא מעניין, תגדיר מה זה בן אדם, עכשיו נוכל להגיד בן כמה אתה, בן כמה כל אחד. בן כמה. לפי מה אתה מגדיר? את הרגע שנולדת מפרפר ככה בחדר לידה בלי, מה, אה זה בן אדם? אה זה בן אדם, יכול להיות. יכול להיות שאה זה בן אדם. יכול להיות שאתה גם בן 2000. אם אתה באמת יודע מה זה בן אדם, אז כאילו בן אדם זה נשמה, אז אולי זה כבר, אולי זה גם יותר, לא יודע. אולי האדם הראשון, לא יודע. זה, בן כמה, בן כמה, בן כמה אתה? כמה אתה, מה? אריסטו הגדיר את הגיל של ה... זהו, נע בין 6 ל-12. שלכם. שמגיל 6 אפשר להתחיל לספור שהוא נולד. הוא יודע משהו, מה זה לפני כן, מה זה, הוא לא יודע כלום. מה שהוא לא שואל בסוגרים. מה שואל בסוגרים, לא יודע לדבר זה, ובעל חיים. בעל חיים. יש לו פוטנציאל של בן אדם, הכל עוד לא הגיע לפוטנציאל, מה עשה אותו בן אדם? לא, תשאיר, בן כמה בן אדם, מי קבע ש... למה בן אדם כמה? כי הוא נולד מאישה? לא עשה כלום, בעל חיים. בעל חיים מאוד חמוד, דרך אגב. אבל זה רק פוטנציאל לבן אדם. הוא עוד לא נהיה בן אדם, שנגיד כולנו שהוא בן אדם. הוא עוד לא הגיע למצב הזה. גם דיברנו על זה. ואז הוא מדבר, למשל, מלך הודו, בברכה הוא מדבר. מה יקרה אם תקבל מתנה, אתה יודע שמי שנותן אותה, כנראה יש לו כוחות שלך אין. נגדיר. מה יקרה אם תקבל היום מתנה, משהו שקשור לחור השחור? אנחנו יודעים היום, שאף אחד מאיתנו לא יודע מה זה החור השחור. חור שחור
זה מסת אנרגיה הרבה יותר גדולה מכל כמות האנרגיה שאנחנו יכולים לחוש ולתפוס. אם מישהו מביא לך משהו מעין החור השחור, שאתה יכול לעבוד איתו, אז אתה אומר, רגע, זה משהו מסקלה אחרת, זה קומה אחרת, זה מעיד על היכולות שלו, זה מעיד על השייכות שלו, זה מעיד על משהו אחר שלא קיים אצלי, זה מעיד על משהו שהוא אולי מעל הקומה שאני בכלל מסתובב בה בעולם הזה. ואמרנו שהמתנה הכי גדולה שאדם קיבל בחיים זה החיים. החיים שלך זה לא שלך, אמרנו על זה בלי סוף. החיים שלך הם לא שלך. אין רגע אחד שהחיים שלך היו שלך, וגם אם לא, מעולם. לכן גם כשאתה מת זה לא החיים שלך. אתה לא מתת לרגע אחד, אתה לא באמת מת, אתה לא באמת חי. אתה באמת חי, זה לא החיים שלך. אבל כשאתה מת, זה רק הגדרות שלנו למוות. זה לא שום דבר שקשור לחיים ומוות, נכון? בחיי הנצח. אתה לא מת לעולם, והמוות הוא רק הצגה, דמיון שווא, חיזיון, תעתוע, כמו שאומר הרב קוק, גבורות הקודש, לעשרות פסקות, אפשר לפתוח עכשיו, אני לא אפתח, שהמוות הוא טומאה, זה חיזיון, זה הצגה, זה הצגה של משהו, אבל זה לא באמת, זה לא הפסיק כלום, לא הפסיק כלום. אז אם ככה, החיים הם לא אצלך, והמוות הוא לא אצלך. אז אם החיים הם לא אצלך, אז ברור לנו, הם לא שלי, הם לא אצלי, אני רק חי אותם, הם לא החיים שלי. אז ברור לך שכשקיבלת את החיים, קיבלת גם משהו יותר גדול. כמו משל מלך הודו, קיבלת ראייה למשהו עצום. ועכשיו, תצטרך לתאר את נותן החיים, אני לא יודע מי זה נותן החיים, תקרא לו X, Y, Z, דוד, משה, ירמיהו. לא, זה לא מעניין אותי, זה ככה שם שלו. אבל שתגדיר את נותן החיים, וזה לא אתה. זה לא אתה. אלא אם כן, דרך אגב, אתה הולך למחלקה הביולוגית. אמרתי, מי שחי במחלקה הביולוגית, אבל הוא מראש מגדיר את עצמו שאין אהבה, אין שמחה, אין, זה הכל מולקול. כי אם אין חיים, אם אין נשמה, אם אין נפש, אוטומטית הוא הזיז את כל הדיון, דיברנו על זה בסוף שירות שעבר, אני רק מזכיר, הוא הזיז את כל הדיון למחלקה הביולוגית. ולכן, רוצח זה אחד שהשתחררה לו מולקולה, בלוטת נוזל, ולכן הוא רצח. ואהבה זה בסך הכל נוזל שהתפשט בגוף, בתאים. והתאים עכשיו מוצפים ולכן הם מלאי שמחה. זה לא באמת אהבה. זה לא באמת. גם למה ילד נולד? צריך להתחיל להגיד לילד. ילד נולד לא בגלל שאבא ואמא רצו אותו. גם הרצון הוא מולקולה. זה צורך של אבא ואמא שיהיה להם ילד. הם לא באמת רצו את הילד. כי אין אהבה. כי אין רצון. הם לא במח... מי שרוצה ללכת למחלקה הזאת שייקח, אבל הוא יראה לזה עולם ונופל. העולם לא רוצה להיות שם. אין אחד בעולם שרוצה להיות שם. כי ההורים לא רצו אותך. אתה לא יודע שאבא לא יכול להתאפק. זה כמו שכלב וכלבה, עונת האיחום, לכלב אין כמעט בחירה חופשית, הוא חייב להיות עם הכלבה. ויכול להיות שיזדווגו ויצא, יכול להיות שלא, לא תמיד יוצא, אבל בסדר. זה לא... הסיבה שנולדים ילדים זה כי יש לך רצון פנימי להמשיך את ה... להמשיך את החיים. זה לא תלוי, זה לא רצון, הכרח פנימי להמשיך את החיים. אז אם אתה הולך למחלקה הזאת שאין נפש, שהמדע היום שם, אין נפש, הכל זה התנהגות, הכל אנחנו חוקרים לפי ההתנהגות, על הצד שיש נפש, אין נפש, כל העולם חונה שם, זה מחלקת, נקרא לה מחלקת הביולוגיה, הגנטיקה, המדע חי שם, הפילוסוף חי שם. מרגע שיצאת מהמחלקה הזאת, אז אומר לך במשל מלך הודו, כמו לך משל מלך הודו, אז תגלה רק מי זה החיים שלך. לא מכיר מדען אחד שיגיד שהחיים שלו הם שלו. אלא אם כן, הוא חוזר למקום הזה ואומר שאין כזה דבר חיים. זה ויראלי. זה ויראלי, זה חיידק ויראלי שמחיה את עצמו כל הזמן. זה לא באמת פעולות של רצון. זה עולם דטרמיניסטי אחד גבוה. בסדר? המשכנו. דיברנו כבר על משל מלך הודו, אני רק חוזר על זה. ואז הוא אומר לו מה קורה עם המגיע, אנחנו בעמוד ח' בספר השחור, פסקה כ"ב, גם בעמוד השני זה פסקה כ"ב, וגם בספר הלבן, פסקה כ"ב. הוא אומר לו, כן, אם הייתי מקבל מתנה או תשורות הודיות שיכולות להיות רק מהודו, אמר הכוזרי כן, והיה שר ממני הספק הקודם האם יש להודו מלך, אם לא, והייתי מאמין שמלכותו ודברו מגיעים אליי. אמר חבר נדיבתי שאל עליו באמת את הערב, אחרי שאתה קיבלת משהו שאתה לא תלוי בך, לא קיים אצלך,
לא שייך אצלך. איך תתאר את בעל החיים שנתן לך חיים? תחשבו אתם כל אחד. איך תתאר את בעל החיים שנתן לך חיים? אומר החבר, אמר הכוזרי, בתארים אשר התעמתו אצלי במראה עיניים, יש דברים שראיתי. ואחרי כן נצרף אותם שהיו מפורסמים, נדברו על ידי אלה אחרות. כלומר, זה לא הוכחה שכלית, ואני ראיתי. אני לא צריך הוכחה שכלית שיש פה בקבוק עם מים. מי שצריך הוכחה שכלית שיש בו בקבוק עם מים, אני אומר שוב, תראו לאיזה מחלקה הוא זז. הוא זז למחלקה של דקארט. דקארט לא ידע אם הוא חי. מי אמר שאני חי? אבל אני רק מחשבה שאני חי. הוא הקדיש שנים מחייו להתבודד ביער ולחשוב האם הוא חי או לא חי. מי אמר? אני דוקר אותך עם מסמר. מי אמר שאני כואב לי באמת? אולי בגלל שאני יודע שמסמר אמור לכרוב, אני כואב. עצם זה שהוא שואל את זה הוא כואב. מה? עצם זה שהוא שואל את זה הוא כואב. לא, מי אמר שאולי אני בחלום שואל את השאלה? אם הוא כואב לך, אני חושב שם לב שדקר אותך מסמר. לא. כשאתה רואה את זה. לא, כי אתה יודע. אתה הרגשת פה משהו, ועכשיו אתה יודע שצריך לכרוב. תרגיש משהו. מה? תרגשת משהו. תרגשת משהו. תירדית, יש לך חושים אינסטינקטיביים, לא דרך העיניים שראית שמישהו נוגע בך. נו, אז תחש משהו. לא, אני מסביר לך שוב, אבל זה לא באמת שזה כואב, זה לא באמת שאתה חש. זה לא באמת קיים. אתה לא חי. אתה לא חי. נו, יש סרט כזה, נו. מטריס, מטריקס, מטריקס. אני יותר כמובן לומר כאילו שהעולם הזה הוא לא העולם האמיתי, אבל לא שאתה לא חי בעולם. דקארט לא יודע אם הוא חי. לא, יכול להיות שהעולם הזה הוא לא העולם האמיתי, והעולם האמיתי כאילו משהו אחר, אבל העולם הזה לא נראה לי שיש ספק אם אתה חי או לא. מרגע זה שיצאת, אתה צריך להסביר אז מה זה חיים. יצאת אבל מספק אחד גדול, שדקארט היה קשה לפרוח אותו. מי אמר שאני חי? יש לך הוכחה שאתה לא חולה? אני אומר, זה שבכלל יכול לומר אתה. יש לך הוכחה שאתה לא חולה? אמרתי, יכול להיות שהחלום הזה, יכול להיות באמת שהמציאות הזאת היא חלום וזה לא העולם האמיתי, אבל בתוך המציאות הזאת אני כן חי. בחלום? בסדר, אז אני כן, אז אני חלק מחלום. לא הבנת, אתה לא קיים. נכון, אבל... אתה לא קיים. אני קיים בתוך מציאות שיכול להיות שהיא לא אמיתית. שהיא לא קיימת. כן. אז אתה לא קיים. אם אתה קיים בתוך מציאות שלא קיימת, אתה לא קיים. אז איך אני יכול לומר את זה? כי אתה חולה. אבל מי זה אתה? כאילו, אם אתה לא קיים, מי זה אתה? מה? מי זה אתה? בבואה, דמיון אצלך. אבל עצם זה שאני... לא מחשב, אתם מחפשים מישהו על שמתכנן את הכל. לא, אין, לא קיים. עצם זה שאני חש את התחושות של הגוף, של גוף מסוים. לא, לא, זה בחלום, לא קראת שזזת מתוך כדי חלום, שפחדת תוך כדי חלום. שרעדת תוך כדי חלום. הייתי גוף מסוים בחלום הזה. מה? הייתי גוף מסוים בחלום. כן, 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 כי כולנו משובטים, אבל זה לא מה שזה קיים. אין לך, אי אפשר להוכיח. אתה לא יכול להוכיח שאתה קיים. לא יעזור לך, כל הוכחה, אני תמיד יש לזה חלום שלך. אין לך הוכחה שאתה קיים. אלא אם כן, תגיד לי שאתה חי. הנחת יסוד. כי גם על הכאב, איך אתה יודע שכואב לך? כי אני מרגיש אותו, אולי אתה רק חושב שאתה מרגיש. לא אני, את נקודת החיים, את נקודת החיים אי אפשר להוכיח, צריכה להיות אקסיומה. אחרי שהיא אקסיומה, הזזת כבר את דקארט וחצי מהפילוסופים. אחרי שהזזת את דקארט וחצי מהפילוסופים שהסתבכו, לכן גם דקארט, מה הייתה ההוכחה שלו? אני חושב למה אני קיים. אנחנו מבינים שזה כבר לא יכול להיות. אבל למה הוא לא יכול להגיד אני חי? כי המילה אני חי כבר הוציא אותו למקום האלוקי. הוא ידע עמוק עמוק שכשהוא יגיד את המילה אני חי, הוא צריך להסביר שחיים זה משהו אחר. והוא לא יכול לקחת את זה לעולם השכל, לעולם הביולוגיה בלבד. אז הביולוגיה עוד לא הייתה מפותחת. אז לכן הוא הלך, אני חושב משמע אני קיים. עזוב מה, מה בעשרות שנים, יותר אפילו, מאות שנים שאחריו, גם אני חושב משמע אני קיים, לא רלוונטי. אבל הוא ידע שהוא לא יכול לזוז למקום המאוד פשוט של כל ילד יגיד, אני יודע שאני חי, אני לא צריך. אני יודע, כמו שלאבא אין לו צריך. בואו נעשה את שלנו. אמר חבר, ועל דרך זו השיבותי לך. כאשר שאלתני, ועל דרך זו פתח משה לפרעה ואמר לו, אלוהי העברים שלך אני אליך. רצונו לומר, מה משה אומר? אלוהי אברהם יצחק ויעקב.
למה הוא לא אמר לו, אלוהי, האלוהים הבורא שמיים בארץ, האלוהים הועיל והיה זה עניינה מפורסם אצל העולמות, כולם ידעו מי זה אברהם, יצחק ויעקב, ולכן הוא השתמש בדבר הזה. להזכירכם, פרעה, כל מצרים ידע מי זה יעקב, ידע מי זה יוסף, נכון? יעקב חי אצל אברהם, נכון? יעקב חי אצל אברהם, אז תדמיינו, יעקב ואברהם גדלו ביחד, נכון? ואברהם כידוע, גם יצחק, גדל עם שם שניצל מהטבע, שם בנוח, אברהם ויצחק, אפילו יכול להיות שיעקב, היו כששם בנוח שניצל מהטבע, שם חם ויפת, נכון? הם היו בתקופה שהם חיו, נכון? אז כשיעקב נמצא במצרים, הסיפור על תיבת נוח ועל המבול ועל בריאת העולם, זה כמו שאבא היום מספר לך סיפור. זה כמו מלחמת יום כיפור כמעט, זה לא השואה אפילו. זה לא השואה. כשיעקב מספר, הוא מספר על מישהו שהיה שם וסיפר לו. יעקב אבינו. זה לא דור שני אפילו. כשיעקב מספר במצרים, הלא יעקב חי 17 שנה במצרים. כשיעקב חי 17 שנה במצרים, מסתם השם דיבר עם הרבה אנשים. שם בנוח, נכון? לא רק עם יעקב ועם יצחק. כשיעקב חי במצרים, שפרעה רואה את יעקב, זה מישהו שמספר מעדות ראשונה, זה דור שני לשואה, למבול. זה לא, אני לא יודע כמה. אני דור שלישי לשואה. אני. אמא שלי דור שני, סבתא שלי הייתה בשואה. גם סבא, לא משנה. אני דור שלישי לשואה. אני ראיתי את המספר אצל סבתא, אני לא צריך את תאי הגז. אני ראיתי את המספר. אני ראיתי את סבתא שלי, לי אין שאלה על הדברים האלה. דור שלישי זה כבר כמעט משה ואהרון. זה אמרם. אמרם, לוי. לוי, אמרם, זה הילדים של... אתם מבינים שכשמשה אומר אלוהי העברים שלחני אליך, אין מישהו שלא יודע מה זה. אין מישהו, זה לדבר על... הנה הבקבוק מים מולנו, אתה לא רואה? זה לדבר על אלוהים נוכח, לא על אלוהים בשמיים. וכולם יודעים, זה קיים, זה פה, זה שם, זה. ולכן גם כל ספר הבריאה שלנו לא מתחיל בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. התורה הייתה אמורה להתחיל מאנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. ורש"י הראשון שואל, למה התורה מתחילה משם? היא צריכה להתחיל מיציאת מצרים. כי מה קורה ביציאת... מכירים את רש"י הראשון בתורה, נכון? למה היא לא מתחילה, למה היא צריכה להתחיל מיציאת מצרים? כי מה זה יציאת מצרים? מה? יסוד האמונה, אבל איך רש"י אומר את זה במילים שלו? למה צריך להתחיל מיציאת מצרים? כי? המצוות הראשונות, תסבירו את המילה מצווה. רצון! עד הרצון זה לא מעניין, אין עולם! כל עוד אין רצון, אין אלוהים, אין עולם, זה פילוסופיה! בעצם, מבראשית, וזו הקושייה הגדולה של רש"י, לכן זו קושייה מאוד חזקה, מבראשית עד פרשת בועד יציאת מצרים, זה עולם על פי הפילוסוף. אין רצון, אין אלוהים, אין כלום. זה אלוהים שברא עולם, והלך לישון. מי שראיה למישהו שריבונו של עולם לא ישן מבריאת העולם עד... לא יודע מתי, עד... מה? אתה צודק. אבל זה עדיין לא ציווי. זה מעיד על רצון קטן. הציווי, אתה צודק. ולכן זה גם נכנס לתורה. כי הוא אומר לנוח, הוא אומר לאברהם, יתהלך לפני ואת תאימים, ותעשה ברית מילה, ולך לך מארצך. אבל שימו לב שכל התורה, מבראשית עד לפה, זה רצונות של הבורא בלי ציוויים. עכשיו מתחיל ציווי. שואל לך שמפה צריך להתחיל את התורה, פה התחיל הרצון. לא, גם זה רצון, אבל זה רצון נסתר יותר. גם זה רצון נסתר יותר. צריך שגם יהיה את זה. טוב, בסוף התורה מתחילה להגיד מה. מבול זה לא כל כך נסתר. בטח שכן, אתה לא יודע מה היה, אבל מה הבעיה במבול? מה הרצון? שהעולם הוא לא היה ישר. מה הוא לא היה ישר? בני אדם לא התנהגו ו... מה הם לא עשו בסדר? הרמה המוסרית של בני אדם. מה היה לא בסדר? כן, זה לא. מאיפה אתה יודע? זה לא כתוב. מה היה לא בסדר? מחילה, על גזל משמידים עולם?
מה היה לא בסדר? אין לך, אתה לא יודע. אתה עכשיו, לא, על בסיס זה, מנסה לנחש מה היה פה. שים לב, אילולי תורה, לאף אחד לא היה מושג. איך בכל האלים מספרים את משל תיבת נוח? זוכרים? סיפרתי פה. סיפרתי פה על הפגנים, סיפרתי פה על אלה שעושים שיירות, איך קראו להם, נו? לא ממלוכים, איך קוראים? הנבטים. סיפרנו איך כל אחד סיפר את משל תיבת נוח. אבל הנושא היה, לאלוהים נמאס מבני אדם, אף אחד לא נותן סיבה. מאיפה אתה יודע מה זה רצון השם? את רצון השם הוא מתחיל רק מפה. לכן גם הנצרות והאסלאם שמדברים על רצון השם חייבים את התנ"ך. אחרי מאיפה אתה יודע את רצון השם? אתה חייב תנ"ך. ולכן התנ"ך הוא הבסיס לכל הדתות. אין דת שלא יושבת על התנ"ך. חברים, אין דת שלא יושבת על התנ"ך. אלא אם כן, זה דתות, זה כתות, זה אני לא יודע מה. כל הדתות על זה הן יושבות, רק הן ממשיכות ואומרות, אנחנו כותבים את הפרק הבא בתנ"ך. דרך אגב, מומי, הפרק השלישי בתנ"ך, הברית החדשה, דרך אגב, למי הם דומים בזה? את הפרק הבא בתנ"ך? נצרות זה הם, נו, מי עוד? איסלאם זה הם, מי עוד? מי אמר שהוא כותב את הפרק הבא בתנ"ך? רפורמים. רפורמים, נכון, אבל עוד יותר. שבתאי צבי? לא, כן. כל הציונים! כל הציונים, אנחנו כותבים את הפרק הבא בתנ"ך. הם צודקים. אבל הוא צריך לדעת קודם כל מה זה תנ"ך. הם כותבים, אנחנו את הפרק. גאולת ישראל, שיבת ציון, מדינת ישראל, זה הפרק הבא בתנ"ך, כן. לא, זה לא מנדלפי, לפי מה שאתה אומר. בעצם אותו יהודי, אז היית מתחיל את הדוגמה, כאילו מי זה, מיצד מצרים. זה לא שתחיל. אמרת שתחיל מאלוהי טוב. כן, אברהם יצחק ויעקב זה הכנה ליציאת מצרים. מתי התחיל אברהם יצחק ויעקב? ריבונו של עולם ברא עולם, ונתן לעולם להתנהל. המשבר קרה בחטא המבול. מחטא המבול, הוא מחליט להוליד את אברהם, שיוליד את יצחק, שיוליד את יעקב, שיוליד עם, שאחרי זה יקבל טוב. אברהם יצחק ויעקב, הוא עוד רגע יגיד את זה, הוא עוד רגע ישאל אותו את זה. כי אברהם יצחק ויעקב זה ההכנה לעם, זה התשתית, כי שם זה התחיל. בסדר? כמו שתשאל אותי הקמת צה"ל, תשתית, מרגיע או מה שאומר, לא יודע. נילי, תשתית, תשתית גדלה. עוד פעם אומרת. אדם הבול, אז לא היה פה את השדר, מגיע לזה. למה אדם הבול, למה כתבו את זה או למה זה היה קיים? לא היה צורך בשביל אברהם, לכאורה אפשר היה להתחיל. נכון. לכאורה, לכאורה הקדוש ברוך הוא רצה שהעולם לא יצטרך את אברהם יצחק ויעקב. ריבונו של עולם, דיברנו על זה, רצה שהעולם מעצמו יגיע אל התורה. לא קורה. אז מה עושים? צריך לתת תורה. התורה, אמרנו, קדמה לעולם. דיברנו על זה פרשת יתרו, אתם זוכרים? תורה קדמה לעולם, העולם היה צריך לגלות את התורה. העולם לא מצליח לגלות את התורה. אז מה צריך לעשות? צריך לייצר עם שיקבל את התורה ויחיה אותה לכל העולם. אז עכשיו צריך ליצור את התשתית של העם, אברהם יצחק ויעקב, ספר יצירה, לעם שלם, שירד למצרים ויקבל תורה, ועכשיו יש לו תהליך שלם להופיע אותה. לכן אנחנו בסוף התהליך, אנחנו, לא יודע מה אתכם, אבל בגיל של הבנים או הנכדים שלכם, לעניות דעתי כבר לפני, אנחנו בסוף סוף סוף התשתית. אין לי ספק שרוב האנשים פה יגידו במקדש. זה לא שאלה, אנחנו, מי שיודע מה ששם, על המרד הפנימי באמריקה, איפה היינו פה אמריקאים קצת שיגידו? מה? כן, אבל לא הוא, נגדו, איתו, זה, כבר מדברים על הפיכה צבאית באמריקה, אתם חושבים? אבל לא משנה, לא יודע מה יקרה שם, אבל זה... דרום אמריקה כבר בקריסה, אירופה בקריסה, אני צודק, אירופה בקריסה, אתם לא מבינים, כל המדינות סביבנו בקריסה, ויש מדינה אחת ש... היא רק גדלה, היא רק פורחת, היא רק... זה לא נתפס בכלל בשום פרמטר כלכלי. אתם יודעים שמדינת ישראל זה המדינה? עם הכי הרבה אוכלוסיות שלא עובדות בכוונה? חרדים וגברים חרדים ונשים ערביות. אחוז העבודה אצלם הוא כמעט כלום. ועם כל זה, זה המדינה עם התל"ג בעלייה הכי גדולה שיש. תל"ג זה תוצר גולמי לנפש. כלומר, כמה כסף כל אחד מכם עושה.
אבל זה לא אתם, כי זה מתחלק בין... מבינים? אבל סופרים את כמות האנשים במדינה. זה לא נתפס, התל"ג הכי גדול בעולם האתמית של גרמניה ואמריקה. זו 40-50. עוד רגע נגיד, התל"ג תמיד היה בנו זו 40-50 של גרמניה, צרפת כבר ירדה מזה, זה כבר ירד מזה. מדינת ישראל כבר היום, כאילו הם, זה ככה, מדינת ישראל כבר נושקת לגרמניה ולצרפת, לאמריקה. זה גדילה מטורפת. ועוד לא מדובר על כל מרבצי הגז שגילינו, שהתמלוגים הגיעו בעוד שנתיים שלוש, אנחנו כבר, מה שצופים לנו זה... סתם, תבינו שהממוצע באירופה עומד על, אני לא זוכר את המספר, 20-30 נגיד. הטובות באירופה זה 50, 48, 50, יכול להיות שאני לא טועה במספר, לא, אני לא טועה במספרים האלו. כמה? 50 מה? תל"ג לנפש. חמיה, לא יודע, סופו. $1,000 בשנה? תעשו גוגל, תעשו לי טובה, תראו את מדינת ישראל, תבינו שם. השכנים שלנו פה מסביב מדברים על 1,700. תבינו רק את הפערים, כל הבני דודים פה מסביב. כן. אבל אברהם אבינו, מה השאלה שלו, אם זה לא אותו מה שאתה לפה, הציוויים שהיו לו. שום ציווי שלו, שום ציווי שלו, לא למדנו ממנו. כדאי תוצאת. מה? כדאי תוצאת. מה? כן, מה למדת ממנו? לא יודע, נגיד... עקוד, תעקוד את בנך. יש לך איזה משהו במצווה כלשהי שנכנס? מינה. מה? לא. חז"ל עשו סימן שאברהם תיקן את שחרית. לא למדנו מזה הלכה כלשהי. אייל, כן, שופר. מה? שופר. שופר מה? עוד פעם חבר'ה, לא לומדים משם את ההלכות. זה סתם כאילו... זה סתם סימן. ברית מילה. אני חושב ש... אני שמעתי ברית מילה, אני עוד נסתור לכם את זה, כן. אני חושב שזה היה שומעת שבגלל שהאבות התפללו ואנחנו רוצים לפתור בקשר שלהם... יש דעה בפרק, הגמרא במסכת ברכות שואלת למה שלוש תפילות. האם כנגד אבות תקנו או כנגד תמידים תקנו? למה שלוש תפילות? שחרית, מנחה וערבית. האם זה כנגד אבות או כנגד תמידים? אבל לא בגלל זה כתוב לך, איפה יש ציווי בתורה להתפלל תפילת שחרית? אין. אין. זה הקורבן. מה? אין, זה הקורבן. אין, גם לאברהם. בסדר? אין ציווי לדבר כזה. גם ברית מילה, חברים. הציווי היה רק לאברהם. איפה הציווי שלנו לברית מילה? אין פה חומש? איפה הציווי שלנו לברית מילה? שחוזרים לך, יהושע? לא. תורה, תורה, חברים, תורה, רק בתורה, מה אתם עושים לי ביהושע? מה? ויהי ביום השמיני, מול בשר עורלתו, פרשת שמיני. רק משם! מה זה קשור לאברהם אבינו? גיד הנשה. מה? גיד הנשה. איזה מצווה יש לך בגיד הנשה? לא לאכול. ואיפה זה גיד הנשה שלא לאכול אותו? נכון, זו המצווה היחידה שיש מיעקב. יש מיעקב. בירך, לא? בירך, כן, איפה היא? זה מצווה? זה לא מצווה, זה סימן. זהו, מבינים? זה... כל הגשר שהעולה... זה המצווה לא לאכול גיד הנשה? מה? כל הגשר שהעולה לצלבן. אבל זה משהו אחר. זה משהו אחר. זה כבר קומה אחרת, כי זה לא מצווה. זה גם מה שרש"י עונה. רש"י אומר באמת, הכל מתחיל משם. כלומר, כוח מעשיו יגיד לעמו לתת להם נחלת גויים. שכולם ידעו, שלא יגידו לנו לסתים אתם, שכבשתם שבע אומות, אלא ברצונו נתן לנו, ברצונו לקח, ברצונו זה, וזאת הארץ שלנו. בסדר? נמשיך? בוא, אני גונב כמה דקות מהסדר, ברשותך. עושים הלכות שלומדים מסביב הלכות? נקודתיות יש. אז יש את גיד הנשה, ויש... טוב, בסדר. דו שחול. לא. פרשת בו, אם פה זה מתחיל. פרשת בו, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הלכות בחודשי השנה. מציאת מצרים. מתי מתחיל הזמן? מתי מתחיל החודש הזה? מתי מתחיל לעבור חודשים? הזמן מתחיל ביציאת מצרים. עד אז אין זמן באמת. הפור ורבו זה לא מצווה של בן אברהם? מה? הפור ורבו זה לא מצווה של בן אברהם? לא, אם כבר לדגים. הפור ורבו את הארץ? לגבשוע. ונאמר ליד הבעלי חיים. ובראשית אתה מתכוון. אה, זה לא. אחרי שהוא מוריד בין הנדרים, הוא לא אמר לו, אמר לו שיהיה כוכבי השמיים. יהיה לי עזר אחר כך, כוכבי השמיים, לא, זה משהו אחר. זה לא סותר שאת מצוות פור ורבו שהיא מצווה לכל העולם. לומדים מבראשית, שכל בעלי חיים וכל הבני אדם וכל... כן. מה התפקיד של החלק בין הבריאה עד המבול? למה בעצם אברהם לא... אברהם לא הופיע שם בכלל. כן, אני אומר למה. הרי אמרת שכל החלק של אברהם, של כל העבוד... סתם כאמירה. החלק הזה, בסדר? ומפה עד סוף התנ״ך זה אותו דבר.
בזמנים. עד המבול כמעט 2,000 שנה. כמעט 2,000 שנה. בסדר? 2,000 שנה. מהמבול, בסדר, עד סוף התנ״ך, עוד 2,000. זה חלק משמעותי, זה נראה לכם כאילו, לא היה שם כלום, לא היה מעניין, נכון? לא, ברור, אבל בשביל מה? כי אם אתה אומר שהכל זה בשביל, למה אברהם אבינו וכל מה שהולך עם האבות, זה בשביל החלק של ה-2,000 אחרי זה. נכון. אני שואל מה זה 2,000 הראשונים. זה היה אמור להופיע משהו שלא הופיע. היה אמור ולא היה? כן. 2,000 שנות תור. תחשבו חבר'ה, זה אנשים שחיים 1,000 שנה. אתם יודעים מה זה אדם שחי 1,000 שנה? אתם יודעים איזה כוחות יש לאדם שחי 1,000 שנה? אתם יודעים איזה יצרים יש לאדם שחי 1,000 שנה? ולא 70 שנה, 90. אתם יודעים איזה... אני אקרא איזה מחשבה של אל יכולה להיות לו? תחשבו על אנשים שחיים 1,000 שנה. על הטבע שלו. על עוצמות חיים שלו, על היכולת שלו ליצור, נוסיף, על ההידמות שלו לאלוהים. אולי שנה שם זה לא שנה כמו שאנחנו מבינים. על הגודל שלו, אולי. אתה צריך לוחץ את זה, לא היה. לא, אני אומר. אולי, אבל אולי זה לא שאלה כאלה. אולי, ואולי כן. לא, אני בכוונה לא עונה לזה שאלה, כי חבל, אני אכנס לתשובה להוכיח לך את זה, אני לא אצא מזה. אבל לעצם השאלה, אולי זה לא קושי. העולם היה צריך להגיע ולהתקדם, אבל במקום להגיע לפה, אתה רואה את בני האלוהים עם בנות האלוהים. אתה רואה איך העולם מכתיב ומכתיב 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 ומכתיב. מה קורה רגע אחרי המבול, אומר הרמב"ן? אנשים לא חיים יותר מ-120 שנה. היה פה 1,300, 1,200, אבל בבת אחת, מ-1,000 שנה ירדו ל-120 שנה. נחלש הטבע. נחלש הטבע. אתה חשבת אי פעם להזדבק עם קיר? עם עץ, עם בהמה, למה לא? כי אנחנו, האלוקי נכנס אלינו. לפני זה הוא לא היה גילה? לפני כן אני אגיד, לפני כן אני אגיד, למה אדם לא הורג את אבא שלו? למה אדם לא הורג? כי מה? מוסר אלוקי, אומר לו להרוג. למה זה לא מוסר להרוג את אבא? אתה זהו, זה חלק מהזרע שלך, אתה רואה את אבא שלך. שמת לב איזה אוסף של אמירות שאף אחד בטבע לא מסכים איתו? כל זאב ממוצע, שלב כלשהו בחייו יתקוף את אבא שלו. זהו. כל אריה ממוצע, שלב כלשהו מסוים, יתקוף את אבא שלו, או את אמא. אז אחרי המבול בעצם העולם הוא לא פועל על פי הטבע, אני אקרא לזה כך? אני אקרא לזה כך, עד המבול, אבל אני אומר משהו שצריך ללמוד אותו, זה קצת. אז אני אומר, תנסה לדמיין את העולם, עד המבול האלוהי היה מחוץ לעולם. האלוהי היה מחוץ לעולם. מהמבול, האלוהי הוא בתוך העולם, ולך יש מצפון. לך יש נטייה לטוב. מה? אני שואל למה מההתחלה, מי בריאת העולם? יותר בחירה חופשית, לך אין בחירה חופשית להרוג את אבא. אז למה? למה אין לך... למה מההתחלה לא הייתה לך בחירה חופשית? מההתחלה הייתה לך בחירה חופשית. אני שואל למה. כי ראית שהעולם לא מצליח להגיע אל הטוב. אם הייתה בחירה חופשית מלאה, והעולם לא מצליח להגיע אל הטוב. הקדוש ברוך הוא בעצם ראה שבזמן מסוים אנחנו לא מצליחים להגיע לטוב, אז... לא בזמן מסוים, ראו לאן העולם הולך. ואז האלוקי הוא כבר בתוך העולם. הוא נהיה הטבע של העולם. ובטבע שלי אני לא אוכל את אבא. בטבע שלי אני לא אוכל בני אדם. בעצם הקדוש ברוך הוא ראה שהעולם לא מיועד... לי יש ענף כלכלי, נראה לי חבל על הזמן. הלוא כולנו רוצים להתקיים, נכון? מזון זה הקיום הכי חשוב שיש לאדם, נכון? המזון הוא תמיד בחסר. יודעים? המזון תמיד בחסר בעולם. יש לי רעיון מדהים, נכון? איך אתה יכול ליצור מזון בקלות? מה? אני אשאל את זה ככה. כבשה, כמה עולה? הרבה כסף. מה יעשה אני ואין לו כסף? יוליד ילדים. יעבדו. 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 אני חושב שצריך לעשות כזה את הפרבולה. עד איזה שלב כבר לא שווה שהוא יעבוד, זה שווה לאכול אותו. וכך הוא יתכונס. זה מאוד קל להוליד ילדים. זה כלכלי. נכון? זה שווה. כי הוא גם מזון. זה כמו חמור, זה גם מזון.
וגם בהמת עבודה, יעבוד. שלב כלשהו, אוכלים. עכשיו, אם אתה מחשב את עצמך כלכלי רחוק, אם אתה מחשב את עצמך כלכלית נכון, אז תשאיר 5 ילדים שימשיכו להרבות כדי שיהיה לך עוד עבדים. אבל זה מטורף, זה הדבר, החישוב הכלכלי הכי נכון שלי יש. למה לא לאכול ילד? מה? למה שהם יקשיבו לך? למה הכלב שלך מרקיב? אתה מאלף אותו מגיל אפס במקום. אתה קורא להם את העיניים. אתם חושבים שאני מספר סיפורים שלא קיימים בעולם? אתה קורא להם את העיניים, שלא יוכלו ללכת ואז לא יברחו. אבל זה כלב, איך אתה יכול להתרחש לכלב? כלב אתה כושר? תקשור. למה לא? כי הם חלק ממך. לכן אני אוכל אותם. לא, אתה לא תוכל, תקשיב, אתה לא תוכל לאכול אותם. אתה התקשרת, תקשיב, אני גם התקשרתי לתרנגולת שלי. אתה אוכל אותה? אז כאילו אתה אוכל את עצמך. קום קורא, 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 אני מאוד אוהב אותה. אני והתרנגולת ביחסים, אתה יודע, יש אנשים שלא מסוגלים לאכול תרנגולות. אתה אוכל תרנגולות? כן. אתה אוכל תרנגולות? גם אם זאת אחת שהייתה לך בבית, אתה אומר, בבית, בבית, בבית. יכול להיות שלא, אם היא הייתה אצלי בבית. כאילו אם עשה פה, אתה ספציפית. אתה תתאהב בתרנגולת. נכון, אז אני לא אוכל אותך. אז יהיה לך מבוגר אחרי שיגיד טוב, טוב, טוב. גם את הדגים לא תאכל? לא יודע. אין לי קשר איתם כשדגים. לדגים. אני לא עושה אתם שום דבר, לא יודע. אז אל תעשה כלום עם הילד. למה להתקשר רגשית? הלו, זה הכל תודעה. אם אתה לא מתקשר רגשית, אפשר לך לאכול אותו. אל תתקשר רגשית. מה? כלב, זה לא דבר כמו דג. כלב יש יותר, אני לא אגיד תכונות, יותר פעולות שהוא עושה, שאתה יותר נקשר אליו. בסדר, אבל גם את הכלב, אבל גם את הכלב. וגם את הכבשה אתה אוכל בסוף, נכון? קודם שאם הכבשה תהיה אותו דבר כמו כלב, אז יהיה לך יותר קשה לאכול אותה. ומה אתה עושה בסוף תעשה? אנשים יכולים, לא יודע. תתגבר! מה לעשות? אז אני, זה סטארט-אפ נראה לי חבל הזמן, אני יכול ילדים. לא, אני אומר לכם, זה נראה לי גם, כאילו, בחישוב. אבל את הכבשה אתה כן מוליד ואתה רוצה לאכול. ראיתם בקר ברמת הגולן? שנים מגדלים אותם, בסוף עושים להם סטייק. גם אותם מגדלים כדי לאכול. מי? הבקר? נו, מה, כמה ילד אוכל? אבל ילד גם הוא יכול לעבור. 6 חודשים. מה? 6 חודשים ו... כמה זמן פרה מולידה אתה חושב? כמה פרה יודעת להוליד בחיים שלה? כל פרה מולידה נראה לי חנוק, 12, כל החיים. אתה יודע כמה עגלות מתות בלידה? לא, זה לא פשוט להוליד בקר, מה קרה לכם? ילד הרבה יותר פשוט. טוב, את הסטארט-אפ שלי נשמור, אבל אתה מבין את העיקרון שרציתי להראות דרך זה? שאלה. אם אין אלוקי, אין שום דבר. עכשיו אתה אומר... אמרו לי, זו הייתה שאלה, שאלה... כולנו בריאים. מה זה הבריאה החופשית? אתה חושב שהעולם לא מגיע למקום מסוים אז הוא מכניס את האלוקים? אז למה מההתחלה הוא לא הכניס את האלוקים? הוא כאילו נתן לנו צ'אנס, ראה שזה לא קורה, אז זה לא בדיוק ככה. זה הופך כרגע את ריבונו של עולם למשהו מאוד אנושי. רק כדי להבין את זה. לא, אתה מנסה להבין משהו שלא תצליח להבין. זה כמו בעיטה ואחישנה. יש זמן לגאולה. המבול זה הזמן אז בעצם שהחליט מה הבריאה, לא בדיוק, יש זמן לגאולה. אם היא לא קורית, אז ריבונו של עולם דואג שזה יקרה. זה אחישנה. אני אחדד את זה, ולא לזה אני מתכוון. יש זמן להקים מדינה. אני צריך את מנגלה בדרך. צריך אושוויץ. יש זמן להקים מדינה. יש מנגלה. זה חלק מהניהול של העולם. יש מבול. יש שינוי. יש הרבה שופרות דרכם להיגאל. הרב קוק במאמר שלו על שופרות. טוב, חרגתי לו יותר מדי מהזמן.